היי, למדת בברנר, לא? מי פה? מרבובו, ללשכת ראש העיר. סלח לי, אולי ראית פה במקרה איזה יצור כחול כזה עם חדק ארוך ומחושים וזגן סגול? אבגני, סלח לי פיקוח, בבקשה. לא משנה. כן, בובו, איך אני יכול לעזור לך? עשיתי פפטה עד לא ידע. זה בנוגע עד לא ידע? עשיתי פפטה פוקוס דמיים. בובו. בעד לא ידע אתה רוצה שהפוקוס יהיה עליך? בובו. דמיים. יותר הפוקוס על בובו ופחות על נות חי. תקשיב, ראש... בובו? דמיים? רמי? בובו? רמי! בובו, מה קורה פה? יא רבי שמאלה. יא רבי? בובו, מה קרה? דמיים, עשיתי פפטה לגור פתח תקווה. אתה רוצה לעבור לגור בפתח תקווה? ברור, כולם רוצים לגור בפתח תקווה. בובו, אל תדאג. אתה תעבור לגור בפתח תקווה מיד לאחר ההופעה שלנו באדלוידה הגדולה. ואני מבטיח לך שאתה תרגיש פה כמו בבית. יש פה חלליות, גיבורי על, רובוטים, אפילו המופע המקסים שלכם, וגם אגם בוקבוק הופיע פה. אז סבבה? סבבי, בבי, בובי, בב! נראה לי שאנחנו מוכנים לעד לא ידע. אתה זוכר את הריקוד? איזה ריקוד? ריקוד הקנגרו! ריקוד הקנגרו!